מה שני החלקים? עוד פעם, מה הייתה השאלה? תחזור על השאלה, מה השאלה? איך לדוגמה על ידי ניתוח טקסט אני יכול להגיע לאמת? נגיד, נגיד. עכשיו השאלה הזאת יש פה כמה רבדים של השאלה. רובד אחד, כאילו, איך באמת התהליך הזה של, נגיד, לנתח טקסט של עיתון, איך מוביל אותך להבין את המציאות, להבין למה אתה חי, מה הקשר? זו שאלה ראשונה. כאילו, לכאורה, יבוא מישהו ויגיד לך, מה אתה מנתח את הטקסט? שב, תנסה לחשוב למה אתה חי. מה אתה מנתח לי טקסטים? תנסה להבין למה אתה חי, זה עדיף, נגיד. אבל, זו שאלה אחת. אבל השאלה השנייה היא, אם נניח שהאמת היא להבין שכל אחד, אז איך יכול להיות שעל ידי תהליך של להפריד בין דברים, אתה תגיע לזה שהכל אחד, כי זה כבר דבר היפוכו, זה כבר לא אפשרי כזה. כן. אתה הבנת? כן. מה הבנת? החלק השני, אם אתה רואה איך על ידי צמצומים אני יכול להבין את האחד, שאם האחד הוא האמת, אם אני מניח שאחד הוא האמת, והחלק הראשון היה ש... יותר ברור, למה לי על ידי להתעמק בטקסטים, איך על ידי להתעמק בטקסטים, שזה משהו חיצוני, אני יוביל אותי להבנת עצמי, ולא להתעמק כאילו במקום לשבת ולחשוב ולהבין את עצמי, איך זה, איך על ידי טקסט חיצוני אני יכול לעשות. עכשיו, איזה שתי תשובות אפשר לתת לשאלה השנייה, כאילו לרובד השני? בוא תחשוב, איזה שתי תשובות אפשר לתת לרובד השני? שאומר, איך יכול להיות שמתוך ניתוח של צמצומים, תגיע להבנה של אחד? איזה שתי תשובות? איזה שתי תשובות אפשר ברמה הלוגית, מבחינת שכל, איזה שתי תשובות אפשר לתת לשאלה הזאת? או פעם, תחזור על השאלה עוד פעם. איך יכול להיות? שעל ידי צמצום, על ידי טקסט שהוא הכל צמצומים שם. שאתה משתמש בשכל שמפריד בין דבר להיפוכו. תגיע לה שהכל אחד. נכון, יפה. אז מה, איזה שתי תשובות אפשר לתת לזה? יש שתי תשובות ברמה הלוגית, אפשר לתת לזה שתי תשובות. מה התשובות? אחת שתגלה בסוף שאין הבדל בין צמצום לצמצום. אחת שתגלה שיש רק הבדל. מה הייתה השאלה? לא, בוא תחשוב בשבילך, מה הייתה השאלה? בוא תחזור לשאלה עוד פעם, בוא תבין את השאלה. השאלה עצמה. יש את השאלה הבסיסית, איך בטקסט אני בסוף יגיע להבין את האמת. אוקיי, מה הקשר? זו שאלה כללית, מה הקשר? נמצא לך קשר. יש פה שאלה יותר קשה. מה השאלה יותר קשה? איך על ידי טקסט שהוא עוסק בנפרדות, במילים ובאותיות, יש בו הרבה שכלים נפרדים, יוביל אותי אם אני מניח שהכל אחד, אם אני מניח שאין הבדל בין דבר לדבר, איך זה יוביל אותי, איך הבדל בין מילה למילה יוביל אותי לאין הבדל בין כולם. למה לא לכאורה? בוא נמשיך לחשוב על השאלה, למה לא? יש הבדלים, ובסוף אין הבדלים, למה לא? אנחנו מנסים להבין את השאלה. אני מנסה להבין כאילו את העניין של ההבדלים. ההבדלים, ברגע שיש הבדלים, ההבדלים מתבססים על דבר והיפוכו. ולכן זה טבעי לחשוב שזה לא יהיה ל... למה? אז אם תנסה להבין את זה... אוקיי, רגע, בוא תסביר עוד פעם. זאת אומרת, ההבדלים והצמצומים מתבססים על דבר והיפוכו. על רעיון כזה וההפך שלו, על דבר שהוא... אבל אם תעמיק בזה, תגלה שאין הבדל ביניהם. יכול להיות. השאלה,
איך? השאלה שלי היא איך להנמיד? למה לא? למה לא? רדע, למה לא? לא, לא, לא איך, לא איך להנמיד מזה, אבל למה שזה לא יוביל? איזה היגיון יש לומר שזה לא יוביל? כשאתה לוקח את הטקסט, מה אתה בעצם מחפש בו? מה אתה מחפש למצוא? בגדול אני מחפש למצוא... בגדול, נגיד שאתה... להגיד את עצמי יותר. לא, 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 לא. נגיד שאתה עכשיו לוקח טקסט ואומר, אני רוצה לנתח טקסט, נגיד. לקחת טקסט, לקרוא איתו, לנתח אותו, נגיד, אוקיי? זה מה שאני רוצה להבין. נגיד, אוקיי. מה אני רוצה להבין שם? מה אתה מחפש להבין שם? מה, בטקסט, לא מה אתה רוצה שזה ייתן לך אחר כך. רוצה להבין... מה זה אומר? יש לי רמה מסוימת שרוצה להבין שם למה התכוון זה שכתב מה שכתב ואיך הוא... אוקיי, אז אם תבדוק למה הוא התכוון, אתה תגיע למסקנה שאין הבדל. אז מה השאלה? אז תבדוק ותגיע למסקנה שאין הבדל בין דבר לדבר. למה, איפה פה השאלה? יש פה שאלה קשה, זה לא, לא, לא סתם שאלה, יש פה שאלה רצינית, השאלה הזאת. לכאורה, תיקח טקסט שמישהו כתב, תשאל את עצמך למה הוא התכוון, למה הוא התכוון, למה הוא התכוון, בסוף תראה שאין הבדל בין דבר לפחו, נניח. אז מה השאלה? למה, למה יש פה שאלה? למה שזה לא יהיה הגיוני? יש פה שאלה ואתה תמצא אותה. שאלה? כן, יש פה שאלה, אבל אתה צריך למצוא את השאלה. מה זה הגיוני? לא, מה... איך אני... על סמך מה אני רואה שדבר הוא סותר דבר אחר, או דבר הוא היפוכו של דבר אחר? עם איזה כלי אני משתמש, באיזה צורה אני מבין, איך אני מבין את זה שהדבר הוא היפוכו, או דבר הוא סותר את עצמו, או יש רעיון שסותר את הרעיון הבא, יש... כיצד זה עובד אצלי בראש, הייתי שואל. אבל זה עכשיו שאלה אחרת. בואו לא נעבור לשאלה אחרת. בואו ננסה להבין את השאלה. הייתה לנו שאלה ראשונה, איך ניתוח טקסט יביא אותנו להבנת האמת? זו שאלה אחת, כללית, כי זה כמו לשאול מה הקשר. השאלה יותר פנימית שאתה שאלת, זה איך צמצומים יביאו אותי להבין שזה אחד. אז אני רוצה שנעמיק בשאלה. בואו נעמיק בשאלה. בסדר, שתבין יותר טוב את המהלך, בואו תעמיק בשאלה. תבין מה אני אומר? כן, מה אתה מבין, אדיב? שבחלק השני של השאלה, איך צמצומים מביאים אותנו... החלק הראשון היה שאלה כללית. מה הייתה השאלה? איך ניתוח טקסט מוביל אותנו לאמת. שזו שאלה כאילו סתם, תגיד לי, מה הקשר בין זה לזה? שאלה, אוקיי. אבל הייתה פה גם קושייה בכלל, הייתה פה שאלה יותר קשה, משהו של הוכחה. אני הוכיח לך שניתוח טקסטים לא יכול להביא אותך לאמת. למה? יש מלא אנשים, נגיד רוחניים, לדוגמה, שיגידו לך, לא נכון, אם אתה רוצה להגיע לאמת, אסור לך לנתח טקסטים. זה יוביל אותך להפוך בכלל. למה? איזה טענה הם יכולים לטעון? למה שניתוח טקסטים יביא אותך למקום, דווקא ירחיק אותך מהאמת? איזה היגיון יש לומר בזה? אתה מסכים איתי שיש אנשים שיגידו שדווקא נתח טקסטים מרחיק אותך מהאמת, מרחיק אותך מהשקט, מרחיק אותך מזה? כן. למה? מה ההיגיון? אני לא יודע אם אני מסכים. לא, אבל צריך להבין את ההיגיון שלהם. מה ההיגיון? שאתה נכנס להפרדות, אתה כל הזמן בודק מה מפריד את מה, מה ההבדל בין מה למה, אתה לא יכול להגיע כאילו לזה מזה לאחד. יפה, תסביר את זה. כי באחד אתה אמור להגיע שהכל שווה, הכל אחד. ובטקסטים אתה דווקא נכנס לצמצומים יותר, אתה... אם אתה לכל דבר נותן משמעות אחרת, אז הוא בעצם מרחיק אותך מהמקום שהם שווים. נכון, כביכול. נכון. אז בוא נסביר את זה יותר טוב. כי מה אנשים חושבים
שזה אומר להגיע לאמת, להבין שאין הבדל בין דבר לדבר, נניח, אוקיי? עכשיו, כל הרעיון של לקחת טקסט ולנתח אותו, זה לשאול את עצמך מה ההבדל בין דבר לדבר, למה כתוב ככה ולא כתוב אחרת. זאת אומרת, זה כאילו, כמו, להגיע לאחדות זה כאילו כמו מצא את האין הבדלים, ולנתח טקסטים זה מצא את היש הבדלים. זה שתי פעולות הפוכות. זה כמו, זה כאילו, כי מה זה, מה אנשים חושבים שזה אומר להגיע לאחדות, או להגיע להערה, או מה שזה לא יהיה? כאילו להבין שאין הבדל בעצם, שבסוף זה לא משנה, סוף הכל אחד, בסוף הכל אותו דבר, הרמוניה ושלום ואהבה ושמחה וזה, אוקיי? אבל פה לנתח טקסט, זה בדיוק הפעולה הפוכה, בפרט במה שאני מסביר, כי הניתוח טקסט שאני מסביר אותו, זה לא תיקח טקסט ותסביר לי למה זה לא משנה אם כתוב ככה או ככה, אלא תיקח טקסט ותסביר לי למה זה כן משנה אם כתוב ככה או ככה, וכל מילה, למה זה משנה אם כתוב את המילה הזאת או לא. זה בדיוק תהליך הפוך. תבין, זאת אומרת, ואז מה השאלה בעצם? השאלה בעצם, אם הבן אדם יושב ומתאמץ למצוא את ההבדלים, ומתאמץ למצוא למה זה כן משנה, ולמה זה משנה אם זה כתוב ככה או ככה, איך מתוך זה הוא יכול להגיע ללא משנה? אבל הוא מחפש למה זה כן משנה, אז הוא יכול להגיע ללא משנה. אתה הבנת את השאלה? כן. מה השאלה? איך מתוך זה שבן אדם מחפש את ההבדלים, איך הוא יגיע ללא משנה? כי בעצם הוא מחפש את הכן משנה. נכון, איפה הוא מחפש את הכן משנה? כי מה זה לנתח טקסט? מה זה אומר בפועל? זה לפרק אותו לחלקים. לקחת את הטקסט ומה למצוא בו, ומה לעשות איתו? למצוא בו את ה... צריך למצוא משמעות מיוחדת לכל מילה. זאת אומרת שכל מילה, כל אות תהיה לה משמעות נפרדת. שאת אומר, אם אני מוריד את המילה הזאת, יש משמעות אחרת. מוריד את האות הזאת, יש משמעות אחרת. זאת אומרת שבעצם זה תהליך שאומר לך, תחפש לי למה זה כן משנה כל עוד שכתובה פה, אם היא פה או לא פה. כמו לשאול שאלה, אני רק אסביר לך למשל למה הדבר דומה, להגיד לך, יש, נגיד שאני לוקח טקסט, אומר לך, תמצא לי, אם לא היה כתוב את המילה הזאת, איך זה משנה את הטקסט? זה כמו להגיד לך, קח את המציאות, תגיד לי, אם בכל המציאות לא היה את הכיסא הזה, נגיד את הכיסא, אם לא היה את הכיסא, איך זה משפיע על המציאות? תעשו, יש פה מציאות אינסופית. אם לא את הכיסא הזה, זה המשפיע על המשמעות של הירח. מה הקשר? אתה תמצא לי את הקשר. ותגע, זה כאילו כמו להסביר לך את למה יש הבדל בין כל דבר. זה לא סתם פה, כאילו יש פה איזה סיבה. אתה רואה גרגיר חול, אם לא את הגרגיר חול הזה במציאות, איך זה המשפיע עליך? אתה מבין את הכוונה? יפה, עכשיו, אז מה הבנת את זה? אתה ראית את ההבנה שיש פה עוד אנלוגיה בעצם בניתוח טקסט הזה? זה לקחת מערכת סגורה, שיש בה הרבה פרטים, ולהגיד לך, כל פרט הוא משמעותי. בלעדיו אי אפשר, חייב לשים אותו, כי אם לא יהיה משהו אחר. אותו דבר גם המציאות, זה כמו לקחת המציאות, אתה יודע, אם לא יהיה תעלה הזה בעץ, אין, זהו, הלך. זהו, עושה את זה פה משמעות אחרת, כלומר, אנחנו לא יודעים, אנחנו חייבים שיהיה עוד עלה, ואז דרך זה יהיה משמעות חדשה, נגיד. את האנלוגיה הזאת אתה הבנת? מה הבנת? שעל ידי, כשאני מנתח טקסט, אז על ידי זה שאני אבדוק כל דבר, כל עוד, כל מה ש... כל מילה, למה היא משמעותית כאן, למה לא, אם אני יוציא מילה אחת או עוד אחת מהמשפט... אפילו תחליף את הסדר שלהם. אפילו תחליף סדר, אפילו הפסיק לפני, הנקודה אחרי, אם אני אבין איפה כל דבר, למה זה דווקא כאן ולמה לא כאן, כל דבר אני אגלה שיש לו משמעות מיוחדת. אם אני, לדוגמה, אשים את הפסיק לפני, כבר אני אקרא את זה... אם נגיד תחליף את המילים, נגיד את המילה הזאת לפני המילה הזאת, היא משמעות אחרת. משמעות אחרת לגמרי. מה האנלוגיה של זה? האנלוגיה של זה זה כמו במציאות, שאם יהיה חסר לנו... רכב אחד? כן, איזה רכב אחד... אז החייזרים שנמצאים באיזה כוכב אחר, תהיה לה משמעות אחרת. אפילו אם נגיד שני אנשים נגיד עשו באותו כביש, אבל אחד נסע קודם, הוא עקף אותו, תראה מה זה שינה את כל הסיפור. אם הוא מגיע אחריו, זה הסיפור אחר כבר, משמעות אחרת. אם הוא נסע 90 קמ"ש, משמעות אחת, 91 קמ"ש, אין, משמעות אחרת לעולם, אין, העולם כל משמעות אחרת. כל פרט, ואם הוא נגיד לדוגמה נסע 91 וירד ל-90 או 90 ועלה 91, זה גם משמעות שונות.
אמר לו, רגע, מה עשית? נסעת 90, עלית על 91, 91 דרדת על 90, מה עשית? זה שתי משמעויות שונות. אין, הכדור הארץ השתנה, הכל השתנה, כל המערכת השתנתה. וגם אם אולי זה נראה לך אבסורד, אבל אלה שחוקרים את הדברים יגידו לך שכן, שיש לזה משמעות, כמו אפקט הפרפר, כמו כל מיני כאלה, שמשהו זה שינה, הפעולה הכי קטנה, הסדר, לחצת על הדוושה או לחצת, או הרגל שלך גרדה לך תוך כדי או לא? היא גרדה תוך כדי, אז לחצת לחיצה אחרת, לחצת לחיצה אחרת, זה הוזיז משהו, זה גרם משהו ושינה את כל המערכת. זה מזכיר לי במדע עצמו, שהכל עובד בדיוק על אותן נקודות, ברגע שמשהו אחד יזוז, כל נכון, נכון, נכון. זה כמו שיש לך, נגיד, לדוגמה, נגיד שיש לך כדור, תחשוב שיש לך, נגיד, חדר, ושהוא כולו מלא, נגיד, בגרגירי חול. עד הסוף, אין מקום להוסיף עוד אחד. עכשיו, בשביל להוזיז אחד, צריך להוזיז את כולם. זאת אומרת, אם הוא זז את הגרגיר אחד, אז כולם זזו איתו, אין אפשרות, ואם אחד זז אחורה, זז ימינה, זז למעלה, זז שמאלה, כולם זזו איתו, אין פה... זאת אומרת, אבל מה הקשר? זה שם, וזה פה. כן, אבל הם בתוך אותו מערכת, זאת אומרת, אחד שזז, הוא לא בפני עצמו, הוא מחובר להוא. זאת אומרת, אם אתה מזיז דבר אחד בקצה אחד, זה משפיע על דבר אחר. ההסבר הזה מיד זורק אותי, אני מקדים, זה מיד זורק אותי לאיפה שזה הכל אחד בעצם. אוקיי. זה מראה לי את זה, זה רק הגדרה. לא, זה סוג של אחד, לא, אבל זה לא אחד, כי האחד המקורי שמחפשים זה למצוא שאין הבדל דווקא. לא, זה דווקא מראה שלא כל אחד, זה מראה, לא, זה מראה שהם מחוברים, אבל זה לא האחד שמחפשים, האחד שמחפשים זה להראות, האחד הפורמלי שמחפשים זה להראות שאין הבדל. זה למצוא אחד, את האחד שמסביר שהם מחוברים. אבל כשאנשים מנסים להבין שכל אחד, הם לא מנסים להבין שהכל מחובר, הם בעיקר מנסים להבין שזה לא משנה בסוף, אבל פה זה מראה שזה כן משנה. זה בדיוק שתי פעולות, זה בדיוק שכל הפוך, מה הבנת? שהאחד הזה שעכשיו הסברת לי, הוא על ידי זה שאחד מחובר, שהם כולם מחוברים. נכון. הם, בצורה הזאת הם אחד, אבל האחד שבדרך כלל אנחנו מתכוונים אליו, זה האחד שזה לא משנה, אם זה יזוז והוא שם בכלל לא מושפע. לא משנה אם הוא יזוז או לא, הוא יישאר, הכל יישאר אותו דבר. אפילו אם הוא יזוז, הוא יישאר אותו דבר. Okay. יפה, אוקיי, עכשיו, אז מה עושים בניתוח טקסט בעצם? אז מה, זה, אז מה הדרך לנתח טקסט? נשים לב. אתה לוקח את הנייר, מה אתה שואל את עצמך? מצא את? ההבדלים. בדיוק. לא מצא את המאחד, לא מצא את הלא משנה, לא מצא את האין הבדל, בדיוק הפוך. מה הפוך? מצא את ההבדל. מצא את ההבדל, מצא את המשנה, מצא את הנפרד. תפריד ביניהם, מה ההבדל בין זה לזה? למה זה ולא זה עכשיו? אז מה השאלה פה בעצם? איך למצוא את ההבדלים, איך נגיע לאחד שהוא לא משנה, נכון, כי לכאורה, היה אפשר לעשות תרגיל הפוך, תיקח טקסט, ובוא תנסה למצוא לי למה אין הבדל בין המילים, למה זה לא משנה אם זה כתוב או לא, שזה גם סוג של תרגול, בסדר? אוקיי, אבל פה זה תרגול הפוך, זה תרגול של תיקח טקסט, ותמצא לי למה זה כן משנה. יפה, אז איך מזה? בדרך כלל זה אחד הסיבות שחלק מהאנשים לא מעניין אותם הדבר הזה. למה? הוא אומר, אני מנסה להבין שזה לא משנה. ואתה אומר לי, תחפש למה זה כן משנה? מה הקשר? זה אנשים מסוימים. יש להם בראש, אני מנסה להגיע ללא משנה, הוא אומר לי, תחפש למה זה כן משנה, עזוב, זה שתי מטרות מנוגדות, לא נראה לי זה קשור, לא קשור אליי. אתה יודע מה אני, מתכוון. יפה. עכשיו, בואו ננסה לראות, יש כמה תשובות אפשריות לשאלה הזאת. איך יכול להיות שניתוח טקסט יוביל אותך לידיעת האמת שאין הבדל בין דבר להיפוכו? איך יכול להיות שלחפש את ההבדל בין דבר להיפוכו יוביל אותך למסקנה שאין הבדל בין דבר להיפוכו? לאמת שאין הבדל בין דבר להיפוכו. איזה שתי תשובות אפשריות יש לדבר הזה? או יותר. לפחות שתיים. ברמה הלוגית. או שזה כן יוביל, או שזה לא יוביל. לזה אתה מתכוון? קודם כל כן, או שזה כן. לא. זה יוביל. סתגל, אוקיי, מה התשובות האפשריות? נגיד שאני אומר למישהו, תקשיב, אתה רוצה להגיע לאמת, נתח טקסטים. תקח טקסט, תחפש לי מה ההבדל בין המילה הזאת למילה הזאת, ולמה כתוב את זה ולא את זה, ואם היה כתוב את המילים האלה הפוך, איזה משמעות לזה נוצרת. איך זה יוביל אותו להבין ש... להגיע לאמת, לאושר, להמון, אלא זה, איך זה יוביל אותו? לא, זה נושא משוואה. זה
זה מה שאני שואל. נו, אז מה התשובה? איזה שתי תשובות, ברמה הלוגית, איזה שתי תשובות אפשר לתת לזה? אוקיי, אוקיי. אז על מה מבוסס את השאלה? שבשאלה עצמה יש שתי הנחות יסוד. השאלה עצמה מבוססת על שתי פעפה. האחת שהאמת היא אין הבדל מדבר לדבר. נכון. ושתיים, שדבר הזה יכול להוביל אותי לשם. אולי. ושלוש? לא, אבל זאת הטענה, לא, עוד פעם. זאת הטענה. יש, עוד פעם. יש טענה שאומרת, תקשיב, אם תחפש מה ההבדל, תגיע שאין הבדל. זאת טענה. עכשיו, על הטענה הזאת יש שאלה, איך זה יכול להיות שאם אני אחפש שאין הבדל, זה הוביל אותי שיש הבדל, מביא אותי לאין הבדל. עכשיו, השאלה עצמה מבוססת על שתי הנחות יסוד. אחד, אמרנו שבסוף... שיש הבדל ביניהם. זה השני, השלישי, יש. אוקיי, תסביר את זה. אופה, מה הייתה הטענה שלי, נגיד, לצורך העניין? שעל ידי מתוח טקסטים, על ידי... שתחפש... שתחפש הבדלים, תגיע אליהם הבדל. יפה. והשאלה שלנו היא, איך על ידי חיפוש אין הבדלים, נגיע לאין הבדלים? לא, איך על ידי חיפוש? איך חיפוש של הבדלים, נגיע לאין הבדלים. יפה. והטענה הזאת היא מבוססת על שני... השאלה הזאת. מבוססת על ידי שתי הנחות יסוד. אחת? אחת. מה הייתה השאלה? אחד, שזה, שיש הבדלים. אחד זה, אני זוכר, שיש הבדל בין אין הבדל ליש הבדל. שתיים? ושתיים, שזה לא אמור להוביל אותי אם אין הבדל ליש הבדל. משהו כזה? לא, נכון, אבל תסביר את זה. אני מניח שעל ידי זה שאני מנתח משהו שיש בו הבדלים, על ידי זה שאני מחפש משהו, מנסה להבדיל בין דבר לדבר, אני לא יכול להגיע מזה לאין הבדל. אז מה שתי הנחות יסוד פה, של השאלה? שתי הנחות יסוד, זה אחת, שעל ידי ניתוח טקסטים, שיש בו, שאני יודע עם מציאת הבדלים, אני לא יכול להגיע לאין הבדל. למה לא? זה לא הגיוני להגיע לאין הבדל. כי? כי זה דבר והיפוכו. יפה. וההנחה השנייה זה שיש הבדל בכלל בין מציאת הבדלים לבין... לא, זה אותו דבר. אז אותו דבר, אבל מה ההנחה לעשות? מה ההנחה לעשות השנייה של שאלה? שיש הבדל בין... לא, זה עוד פעם, זה אותו דבר. לא, זה אותו אחד. איך אמרת את זה? זה אותו אחד. עכשיו תקשיב, פעם בן אדם, אני אומר לו, תקשיב, אתה רוצה להגיע לאושר, תתחיל לנתח לי טקסטים, תמצא לי מה ההבדל, ודרך זה תגיע לאושר, תגיע לאושר. אז יש פה שתי שאלות, הוא שואל אותי. אחד אומר לי, איך יכול להיות, אבל זה דבר בהיפוכו. פה זה אתה אומר לי, תמצא את ההבדלים, פה זה אין הבדלים, אבל מה הנחת הסוד השנייה שלו אומרת? אחת היסוד השנייה אומרת שהאושר הוא להבין שאין הבדל. נכון. מה אמרת? שהוא מניח שעל ידי זה שהוא ימצא שאין הבדל, שם הוא יהיה מאושר, כאילו שם זה המקום שהוא צריך להגיע, שם זאת האמת. אז מה זה אומר? אז איזה שתי תשובות אפשריות? אז זאת אומרת, בוא נתחיל מההתחלה. זאת אומרת שאם אני אומר למישהו, תקשיב, תנתח טקסט, ודרך זה תגלה את האושר, נגיד, ואז הוא אומר לי, אבל איך זה יכול להיות? אבל תקשיב, אני מנתח טקסט שיש הבדלים, ואני רוצה להגיע לאושר שאין הבדלים. אז מה שתי הנחות היסוד שלו, של השאלה? שאחד, שהאושר שלו נמצא ואין הבדלים. בפרט, שתיים. ושתיים, שיש הבדל בין מציאת... זה אותו דבר אחר? לא, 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 לא. שיש הבדל בין... שיש הבדל בין הבדלים ללא הבדלים. יפה, בדיוק. ולכן פה יש שתי תשובות אפשריות. תשובה אחת אומרת לו, תקשיב,
מה אתה מניח בכלל? אתה מניח שהאושר נמצא ולגלות שאין הבדל. לא נכון. האושר נמצא בכלל ולגלות שיש הבדל. הופך לו את זה. הופך לו את זה. מי בכלל הסביר לך שהאושר נמצא בין הבדלים? אתה יודע למה אדם לא מצאת את האושר? כי חיפשת את אין הבדלים. לא התחיל לך בזה שהבדלים ותמצא אותו. ואני גם הסברתי לך את ההיגיון, כי למצוא את ההבדל בין המילים, זה בעצם להגיע למצב שאתה מבין את המשמעות של כל דבר. להיות, כשאתה מתרגל את עצמך לקחת טקסט, ונגיד למה כתוב ככה ולא ככה, למה כתוב את זה ולא את זה, זה בעצם סוג של תרגולת למה קרה ככה ולא ככה. מה המשמעות של כל דבר בעולם, מה המשמעות של כל מה שקורה. ודווקא העושר יכול להיות שהוא נמצא במקום ההפוך, הוא לא נמצא במקום של לא משנה, הוא נמצא במקום שהכל משנה, שכל דבר בעולם אתה מבין את המשמעות שלו ואת היתרון שלו ואת המחויבות שלו ולמה הוא מחויב ולמה הוא מהותי ולמה בלעדיו העולם לא יהיה קיים. יכול להיות שהאושר נמצא דווקא בכיוון ההפוך. ועל ידי שאתה מתרגל בקטן טקסט למה כתוב ככה ולא ככה, על ידי שאתה מתרגל את זה, זה יביא אותך למסקנה שאתה תבין בסוף למה דברים קורים. וזהו, ואז אם אתה תבין למה דברים קורים, או מה המשמעות של כל דבר בעולם, אז לא תהיה שום שאלה. זה תשובה אחת. מה הבנת את התשובה? עוד פעם, על מה היו שתי הנחות היסוד של השאלה? מה היו שתי הנחות היסוד של השאלה? הנחות היסוד היו שהאושר נמצא באין הבדל, אחת. שתיים, שיש הבדל בין למצוא הבדלים לאין הבדלים. יפה. אז הראשון, לצד של האושר שנמצא באין הבדל, כאילו אני אומר לו שהנחת יסוד, אני אומר לעצמי, הנחת יסוד שלי היא שהאושר נמצא באין הבדל. אבל מי אמר שנמצא באין הבדל, הוא לא נמצא דווקא בהבדלים. אם אנחנו נכנס להבדלים ונראה משמעות של כל דבר ודבר, ונבין למה זה קורה, אז לא יהיה לנו את ה... אתה רוצה לשנות. כן, יהיה לנו את הרצון לשנות, יהיה לנו את ההפך של זה. כי אתה תבין למה כל דבר הוא חייב להיות ככה ולא אחרת. אז גם מאושר מזה. שזה אומר שזה מגיע מהשכל של אם נאמר שהכל מחויב, גם לא תהיה שאלה. הרי לקחת טקסט זה בעצם לשאול למה זה מחויב שיהיה כתוב ככה ולא אחרת, למה היה חייב לכתוב ככה ולא אחרת. זאת אומרת, אבל באנלוגיה, גם אם תבין הרי שהכל מחויב, גם כן אתה תהיה מאושר. כי אם הכל מחויב, אז אין מה לשנות, אין הפך, אז אין מה לשנות, אין רצון, אין קונפליקט. זאת אומרת, גם אם תבין שהכל חייב להיות ככה, ותבין למה זה חייב להיות ככה, זאת אומרת, למה בן אדם סובל? אפשר לומר שהוא סובל כי הוא חושב שזה לא חייב להיות ככה, זה יכול להיות אחרת. למה? כי הוא לא מבין את המשמעות של הדבר, אבל אם הוא מבין, לא, זה חייב להיות ככה, ויש סיבה למה זה ככה. אוקיי, אם זה חייב להיות ככה, ויש סיבה, אז אי אפשר לשנות, אז זאת שאלה, לא רוצים לשנות, ואז אין קונפליקט. ועכשיו, מה הייתה התשובה השנייה? שאין הבדלים בין... נכון, ואז אומרים לבן אדם, תקשיב, לאיפה אתה רוצה להגיע? לאין הבדל? יפה, תנתח לי את היש הבדל. ואז הוא אומר, אבל איך זה יכול להיות שמנתח יש הבדל, נגיע לאין הבדל? אומרים לו, תקשיב, למה אתה לא מבין את זה? כי אתה אומר, כי אתה מניח שיש הבדל ביניהם. אבל אם אתה תנתח, אתה תגלה שלמרות שאתה בטוח שאתה חיפשת את ההבדלים, אתה בכלל תגלה שאין הבדלים. למרות, כאילו, התשובה היא, תראה, עוד פעם, התשובה הראשונה היא אומרת ככה. מה אתה מניח? שצריך להגיע לאין הבדל, נכון? טעות, אופ, טעות בכלל, אתה צריך להגיע ליש הבדל בכלל. מה אתה מדבר? מי אמר להגיע לאין הבדל? רצה להגיע ליש הבדל. אתה יודע למה אדם אתה לא מאושר? כי אני מחפש את האין הבדל. אולי אם תחפש את היש הבדל, אולי כבר תגיע, אולי כבר היית מגיע לו מזמן. זה אחד. שתיים, שזה הגיוני. שתיים, מה הבעיה? אתה לא מבין איך יש הבדל. הגענו לאין הבדל, אף על פי כן. למה אף על פי כן? כי למרות שאתה בטוח שזה שני הפכים, בסוף תגלה שזה אותו דבר. יש הבדל ואין הבדל, זה אותו דבר. עכשיו, ברור? כן. תסביר את זה. מה הייתה הטענה? תחזור מההתחלה. מה הייתה הטענה המקורית? הטענה המקורית שהאושר נמצא באין הבדל. לא, הטענה המקורית הייתה ש... אם תנתח טקסט, תתחיל משם. אם תנתח טקסט, תגיע משם לאמת. לאושר, לאמת, לאיפה שאתה רוצה. אוקיי. ואז השאלה שנשאלה, איך זה יכול להיות? איך ממציאת הבדלים נמצא את האין הבדל? קודם כל הייתה שאלה מה הקשר, שזו הייתה שאלה כללית, והייתה עוד שאלה של... של איך ממציאת הבדלים נגיע לאין הבדל?
שזה נכון. מבוסס על שתי הנחות, אחת שהאושר נמצא באין הבדל, נכון. השנייה זה שיש הבדל בין, יש הבדל לאין הבדל. שיש הבדל ביניהם. נכון, יפה. אז בראשון אמרנו, ברגע שהוא אומר לך שהוא מניח שהאושר נמצא באין הבדל, אז אנחנו הופכים את זה, אומרים, רגע, האושר בכלל לא, אתה יודע למה לא מצאת? כי האושר בכלל נמצא בהבדל. אם תגלה, אם תבדוק כל דבר, למה הוא מובדל מזה מזה, ולמה הוא חשוב שיהיה ככה ולא ככה, תבין מה גרם לכל דבר, ולמה זה הוא מחויב שהוא יקרה ככה ולא אחרת, אז גם לא יהיה לך את ההפך ותהיה מאושר. ומהצד השני של הטענה, שאתה אומר שיש הבדל, שאיך אפשר להגיע מהבדלים לאין הבדלים, אז אתה מניח כאן שיש הבדל ביניהם. אז קודם כל, אתה לא יכול, אם תבדוק באין הבדלים, תגלה שבסוף אין הבדל בין שניהם. בין ההבדלים... אם תבדוק ביש הבדלים. אם תבדוק ביש הבדלים, תגלה שבסוף אין הבדל בין אם יש הבדל או אין הבדל. יפה. עכשיו מפה... רגע, אוקיי. עכשיו, על התשובה השנייה, תהיה עכשיו שאלה חדשה. כן. על התשובה השנייה תהיה שאלה חדשה, אז מה תהיה התשובה, מה תהיה השאלה, איזה שאלה עכשיו מתעוררת אצל בן אדם שנותנים לו את התשובה השנייה? עוד פעם, התשובה הראשונה אומרת לו, תקשיב, צריך להגיע ליש הבדל, ולכן תתחיל לנתח לטקסטים, תתחיל למצוא הבדלים. זו תשובה אחת. אבל התשובה השנייה אומרת לו, נכון, צריך להגיע לאין הבדל, אבל אתה תגיע לזה דרך שתחפש שיש הבדל. אז איזה שאלה הוא ישר ישאל? אז מה השאלה שהוא ישאל מיד? בערך הדרך יש הבדל, אני אגיע לאין הבדל. לא, אבל נניח שהוא אומר אין בעיה, אפשר, אפשר, נניח שהוא אומר אפשר, אוקיי, אבל עדיין תהיה לו שאלה, מה תהיה השאלה? עדיין תהיה לו שאלה. כן, יש לי אותה במוח. כן, מה השאלה? תחפש, איזה שאלה אוטומטית תקפוץ לבן אדם ששומע כזה דבר? שיר, תדמיין מולך את א', בסדר? נגיד, אני אומר לה, לדוגמה, אומר לה, תקשיבי, מה את, לא בא לך לנתח טקסט, למה? כי את חושבת צריך להגיע לאין הבדל, לא, צריך להגיע ליש הבדל. אוקיי, נגיד, נניח ששכנעת אותה שצריך להגיע ליש הבדל, היא תתחיל לנתח טקסט, נניח. עכשיו, נניח שאני נותן לה את התשובה השנייה, מה את חושבת, צריך להגיע לאין הבדל, ויש הבדל זה הפוך, לא נכון, תנתחי את היש הבדל ותראי שאין הבדל ויש הבדל לאין הבדל. כאילו, נכון, מה התשובה? התשובה הראשונה אומרת, את חושבת צריך להגיע לאין הבדל, לא אומרת צריך להגיע ליש הבדל. אוקיי, אז הכל ברור. עכשיו, אבל התשובה השנייה אומרת, נכון, צריך להגיע באמת לאין הבדל, אבל אם תעמיקי ביש הבדל, תגיעי לאין הבדל. אז איזה שאלה אוטומטית ישאלו על זה? איזה אוטומטית שאלה? איזה התנגדות ישר תקפוץ? איזה שאלה אוטומטית בן אדם יביא לך על זה? אוטומטית תקפוץ למה מתנגדות. אם אני עכשיו אומר לה, תקשיבי, מה הסיפור? את רוצה להגיע לאין הבדל? לא נכון, צריך להגיע ליש הבדל. טעות בכיוון, תשני בבקשה כיוון, תתחיל לנסוע לכיוון ההפוך. המפה מחזיקה אותה הפוך. הצפון והדרום זה בדיוק הפוך. את צריכה לנסוע לכיוון הנגדי. ותמי עכשיו תתחיל לחפש את ההבדלים. אוקיי, בהנחה שהיא תשתכנע, היא תתחיל לנתח את הטקסט, נכון? נניח. אבל אם אני אומר לה, לא, באמת המצפן שלך נכון, צריך להגיע לאין הבדל. אבל אם תיסעי לשם, אבל אם תיסעי ליש הבדל, תגיעי לאין הבדל, נניח. אז איזה שאלה ישר תשאל? איזה שאלה ישר תקפוץ? כאילו איך דבר מפוחו של... לא, אז היא אומרת, לא, היא אומרת בסדר, אז היא אומרת איך זה יכול להיות, ואז אומר לה, ואף על פי כן זה תראי שבסוף זה ככה. נגיד, בסוף, נכון שזה לא נראה לך ככה, בסוף תראי שזה ככה. אז נניח שהיא תאמין לי שזה נכון, היא תגיד, אין בעיה, אני מאמינה לך שבסוף אני אראה שזה אותו דבר. אבל עדיין לא תנתח טקסט, למה? קודם כל, מה אני צריך לשאול את עצמי? מה היא מניחה פה? לא, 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 לא. איזה דבר, איזה דבר, כן, איזה דבר, תראה, עוד פעם, עוד פעם. אם אני נגיד מסביר לה לדוגמה, מסביר לה, תקשיבי. לאיפה חשבת? תסביר את זה אתה. נגיד מה התשובה הראשונה, אם אני מסביר לה, תקשיבי, לאיפה חשבת צריך להגיע? צריך להגיע לאין הבדל. לאין הבדל, שם זה האושר. נכון. אז תלכי דפה הפוך. המפה שלך הפוכה, בכלל מחזיקה את המפה הפוך, צריך להגיע לכיוון הנגדי, התבלבלת, לא קרה כלום, תתחיל לצעוד לכיוון הנגדי. יפה.
אם היא תשתכנע בזה, היא תתחיל לנתח טקסטים? כן. כן, יפה. עכשיו, בוא נניח שאני נותן לה את התשובה השנייה. שאלה אומרת את התשובה השנייה. שאתה אומר שכן, זה הכיוון הוא נכון. נכון. אבל בכדי ללכת, בכדי להגיע אליו, את צריכה דווקא לנתח את ה... אין הבדל, את היש הבדל. ואם תגיעי, ואם תסיעי ליש הבדל, תגיעי לה הבדל. היא אומרת לי, איך זה יכול להיות? אבל בסוף, תראי, בסוף כשתגיעי לקצה, תראי שהגעת לכיוון ההפוך. אז מה היא תשאל אותי עדיין? אז מה, איזה שאלה, למה היא עדיין לא מנתח טקסט? כי מה היא תשאל? איזה שאלה אתה אומר לי לקפוץ? בוא ניתן נגיד שני קצוות של מדינה, נגיד אילת, מה הצד השני, תבחר? קריית שמונה. עכשיו, היא רוצה להגיע ל... אילת. עכשיו, ואני אמרה ללכת לקריית שמונה. ואז היא אמרת לי, איך יכול להיות שאם אני אסע לכיוון קריית שמונה אני אגיע לאילת? אני אומר, תקשיב, את התבלבלת בכלל. אני אומר לך את זה כי המפה שלך הפוכה. את צריכה, את התבלבלת. את באמת, בכלל צריכה להפוך את המפה. זה הכל. אז אין בעיה, אז היא תתחיל לנסוע, או במילים אחרות, תקשיבי, את לא צריכה להגיע, מי אמר לך שצריך להגיע לה? בכלל צריך להגיע לקריית שמונה. תתחיל לנסוע לקריית שמונה, אוקיי? יפה, תתחילה לנסוע. אבל מה התשובה השנייה אומרת? התשובה השנייה אומרת, לא, את צריכה באמת להגיע לאילת. אבל תדעי לך שאם תיסעי לקריית שמונה, שתגיעי לשם, תראי שלט שכתוב אילת. זה הכל. אבל רק כשתגיעי לקצה של קריית שמונה, אם את מגיעה רק לשלט של קריית שמונה, תראי את קריית שמונה, ואם תגיעי לקצה, לגבול של מדינת ישראל, תראי, אילת האמיתית, נגיד. אוקיי, עכשיו, אוקיי, אז עכשיו, אז עדיין תראה התנגדות, תגיד, אוקיי, הבנתי, שיכול להיות, נגיד שתגיד יכול להיות, אבל תראה התנגדות. מה ההתנגדות? היא עדיין לא תיסע ל... לכיוון קריית שמונה, למה? כי מה היא תגיד? איזה התנגדות יכולה להיות לבן אדם ולהגיד, אוקיי, הבנתי שאתה טוען שיכול להיות שזה אפשרי, שאם אני אסע לקריית שמונה אני אגלה שזה אילת, נכון? אבל אף על פי כן, לא רוצה לנסוע לקריית שמונה. למרות שאני מבין שזה יכול להיות. למה? למרות שלא רוצה לנסוע לאילת. נכון, ואז? ואז הוא נשאר עם הראש שלו, אני אסע לאילת, אני יודע שאני רוצה לנסוע לאילת, אני אסע לאילת. נכון, אני לך בטוח. כן. אבל תראה, אם אתה מסכים איתי, כאילו מה הוא יגיד, אם אתה מסכים איתי שבסוף צריך להגיע לאילת, אני מאמין לך שיכול להיות שאם ניסע לקריית שמונה אני גם אגיד, נכון? אבל למה לי להסתכן? לא עדיף כבר לנסוע לאילת וזהו, ישר? זאת אומרת, מה אגיד לך בן אדם? אם אתה מסכים איתי שבסוף צריך להגיע לאין הבדל, אז... נכון, למה לי? אני מבין שיכול להיות שאם אני נתח טקסט שיש הבדל, אני אגיע לזה שאין. אני מבין, מקובל, וואלה, לא מזלזל בדרך שלך, יכול להיות שזה לגיטימי. אבל למה לי לנסות אותה, אם יש לי דבר, אם אני בסוף יודע שאני צריך להגיע לאין הבדל, אז מה עדיף? לקחת את האופציה היותר הגיונית, או את האופציה פחות... מה יותר הגיונית? שאם תחפש אין הבדל, תמצא אין הבדל. מה ההיגיון לומר? שדווקא לא, אם אתה רוצה להגיע לאין הבדל, תחפש את היש הבדל. איזה היגיון יש בזה? יפה. אז מה התשובה לשאלה הזאת? אז זאת אומרת שאם אנחנו מסכימים שצריך להגיע לאין הבדל, אז עדיין לא הגיוני לנתח טקסט. כי למה ללכת הפוך? כאילו, למה לנסוע לקריית שמונה ולקוות שבסוף יהיה כתוב אילת? לא יודעים לנסוע לאילת וזהו. אז מה התשובה? אומרת, לא, אתה חייב, אתה רוצה להגיע לאילת, אתה חייב לנסוע לקריית שמונה. למה? מה ההיגיון? אני אתן לך משהו כמשל ונמשל. אני אומר לך כזה דבר, המפה מכוונת נכון, אילת זה שם. אבל בשביל להגיע אילת את חייבת לנסוע לקריית שמונה, אני אשאל למה, איך זה יכול להיות? נגיד למה שאת לא יודעת, שבדרך לאילת יש מחסום, אי אפשר לעבור דרך הכביש. עכשיו, כדי להגיע לאילת חייבים לקחת מטוס מקריית שמונה לאילת. נכון שאלת לשם, אבל כדי להגיע לשם חייבים לדלג על המזה וצריך להגיע דרך קריית שמונה. מה השכל שבה דבר? אני אסביר לך מה השכל שבה דבר. תקשיב, הרעיון הוא כזה דבר. הסיבה שבן אדם... אני בוא נניח ככה, באמת צריך להגיע לאין הבדל. באמת צריך להגיע לאין הבדל. אבל אתה צריך להגיע לאין הבדל רק אחרי שתראה שיש הבדל. זאת אומרת, הסיבה שאתה לא מצליח להרגיש את האין הבדל
זה בגלל שאתה עושה את זה לפני שהבנת את היש הבדל. זאת אומרת, שאם אתה נגיד, אומר, בוא ננסה לראות שאין הבדל בין דברים, זה לא מספיק טוב, למה? כי האין הבדל שלך, הוא לא כולל בתוכו את היש הבדל. זאת אומרת, פתאום מישהו יכול להפתיע אותך, יש הבדל, ואתה לא תדע מה לעשות. אם אתה רוצה להגיע לאין הבדל האולטימטיבי, אתה צריך להגיע לאין הבדל אחרי היש הבדל. זאת אומרת, יש כאילו, אחרי שתראה את כל ההבדלים, עכשיו תבין לי שאין הבדל. כאילו, אתה נכון שצריך להגיע לאין הבדל, אבל הסיבה שאתה לא מצליח להגיע לאין הבדל, זה בגלל שאתה עוד לא הבנת את ההבדל. זה כמו, אני אתן לך דוגמה, לדוגמה. יושב בן אדם ואומר, רע לי, חברה שלי הסבר אותי נגיד, בחורה לא רוצה אותי נניח. ואז הוא אומר, אוקיי, ואז הוא יושב עם עצמו ואומר, כן, אין הבדל בסוף. אבל למרות שהוא מבין שאין הבדל, הוא לא מרגיש את זה. עכשיו, למה למרות שהוא מבין שאין הבדל, הוא לא מרגיש את זה? כי הוא לא הבין עדיין למה זה יש הבדל. זאת אומרת, אם הוא היה מבין, אני אומר לו ככה, אתה יודע למה למרות שאתה מבין שאין הבדל אם היא זרקה אותך או לא, למה עדיין נראה לך שהיא זרקה אותך? כי אתה לא הבנת למה זה כן משנה שהיא זרקה אותך. אם היית מבין למה אכפת לך שהיא זרקה אותך, ואחר כך היית מבין שאין הבדל, אז לא, אז היית מרגיש שאין הבדל. אבל אתה עוד לא הבנת את היש הבדל, וכבר רץ לי לאין הבדל. בן אדם, חברה שלו זרקה אותו, נגיד, אוקיי? ואז הוא אומר, כן, אבל אני מבין שאין הבדל, אז למה אני מרגיש שיש הבדל? כי מה אומרים? אומרים לו, תראה, היא זרקה אותך, אתה ישר קפצת פנימה, טוב, ובסוף אין הבדל. כן, אבל מה באמצע? איפה היו הבדלים של האמצע? דילגת עליהם, ירד על הסוף, אתה אומר, אבל לא מרגיש, אני מבין שבסוף אין הבדל, אבל לא מרגיש שאין הבדל. למה? כי אתה דילגת על האמצע, באמצע יש הבדלים. אז קודם כל תחפש לי למה יש הבדל, ולמה זה כן משנה שהיא זרקה אותך, ולמה זה גורם לך להרגיש רע, ולמה אם אתה רוצה אותך זה גורם לך להרגיש טוב, ותחקור את כל ההבדלים, ודרכם תראה שאין הבדל. זאת אומרת, תראה שאין הבדל דרך היש הבדל. אז תיקח לי את הטקסט, ואתה תתח לי מילה מילה, ולמה יש הבדל בין המילים, ובסוף תגיע לי לזה שאין הבדל. לא תגיד לי, בסדר, כי זה לא משנה וזה. כי זה נקרא להאמין, מה זה ההבדל בין להאמין ללהבין? יש, בוא נאמין שאין הבדל. בסדר, אבל אז אתה גם לא מרגיש את זה, אתה רק מאמין בזה. למה? כי אתה דילגת, עשית דילוג, אמרת, אתה לוקח לטקסט, אתה אומר, רגע, מה אני צריך להאמין שאין הבדל? אין מה, סגרת איתו, אין הבדל, לא קרה כלום. לא, אבל אתה לא ראית מה יש בדרך. תיקח את הטקסט, תפתח אותו, תחיל להעמיק לי במילים, תחיל לראות למה ככה ולא ככה, למה ככה ולא ככה, למה ככה ולא ככה, למה ולא ככה, עד שתראה, אין הבדל, אבל את האין הבדל הזה, אתה הגעת לו דרך ההבדלים. אתה מבין? את האין הבדל, אתה הגעת דרך ההבדלים. ואז אתה באמת מרגיש את האין הבדל, כי זה לא, אתה לא מאמין שאין הבדל, אתה הגעת לאין הבדל דרך זה שחיפשת את ההבדל. זאת אומרת, שאם הבן אדם, נגיד לדוגמה, נגיד לחברה שלו, נגיד זרקה אותו, כמשל, והוא נגיד מרגיש רע, במקום לחפש למה זה לא משנה, תחפש למה זה כן משנה. למה זה משנה שהיא זרקה אותי? למה אם היא זרקה אותי זה עושה לי רע? למה? כי ככה. אבל מה זה משנה? כי ככה. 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 מה זה משנה? עד שתראה שזה לא משנה. אבל אל תחפש לי למה זה לא משנה. למה זה לא משנה? כי בסוף מתים. למה זה לא משנה? כי היא רק רובוט. לא, לא, אל תלך לי ללא משנה. הלא משנה הזה הוא לא עוזר לך, כי אתה עדיין, כי תראה, עובדתית, כל האנשים שמבינים שזה לא משנה, הם לא חווים את זה בלב שלהם. למה? כי הם דלגו על החצי של המשנה. כי הם לא הגיעו ללא משנה דרך המשנה. הם פשוט דילוג, בוא נעשה עיקוף, אבל מה עם המסלול? צריך לעשות המסלול. זה כמו שאחד נכנס לחדר כושר נגיד, והוא אומר, אוקיי, בעוד שעה איפה אני צריך להיות? בחוץ, נכון? אין בעיה, בוא, למה לי? בוא נעשה את האימון. בוא ברשת, נגיע לתחנה הסופית. אומרים לו, לא, אבל תהיה צריך לעשות את התרגילים בדרך. המטרה היא לא רק להגיע לשם, המטרה היא לעשות המסלול. אתה מבין? כמו נגיד שאתה יוצא למרוץ, אומרים לך, אתה צריך לעשות עיקוף ולהגיע לשם. הוא אומר, טוב, בוא נעשה דרך קיצור. אבל לא, המטרה של המרוץ לעשות סיבוב. יש בסיבוב דברים שאתה צריך לעשות, צריך להגיע לשם דרך המסלול. צריך את עד לצד השני, ואחר כך לחזור. תבין, זאת אומרת, אתה צריך להגיע ללא משנה דרך המשנה. אתה כאילו צריך לנסות למצוא את המשנה,
להגיד לא, אני אמצא למה זה כן משנה, עד שלא תצליח למצוא את המשנה. כאילו, זאת אומרת שאתה תחפש למה זה משנה, למה זה משנה, למה זה משנה, למה זה משנה, למה זה כן משנה, עד שפתאום תראה שזה לא משנה. שמתוך השאלה למה זה כן משנה, דרך יותר משנה. מתוך זה אתה תראה שזה לא משנה. שפתאום יגיד לך לא נכון, זה לא משנה. תגיד לא, זה כן נמצא למה זה כן משנה, לא נכון, זה לא משנה. אתה מבין? ואז זה באמת לא יהיה משנה. מה אתה מבין? אני מבין. אז בוא נחזור עוד פעם. אז אם אני נותן לבן אדם תשובה שאומרת שבסוף צריך בכלל להגיע למקום אחר, אז הוא יגיד, טוב, בהנחה שהוא ישתכנע הוא... הוא ילך למקום. יגיד, אין בעיה, אז נתחיל להתתח להגיד טקסט, נניח. אוקיי, אבל אם אני אומר לו נכון, בסוף צריך להגיע לאין הבדל, ועכשיו תנתח לי את הטקסט, ובסוף תגיע לאין הבדל, אז מה הוא ישאל אותי? אגיד לך, כן, אבל אני רוצה להגיע ללא משנה, למה לי ללכת דרך המשנה? נכון, למה לי לעשות את העיקוף? למה להאריך את הדרך? למה לי להאריך את הדרך? אז מה התשובה? ואז התשובה היא שאם אתה לא תבין את הלא משנה עד הסוף, אם לא תבין את הלא? את המשנה, אם אתה לא תשאל למה זה משנה לי ולמה זה משנה לי עד הסוף, עד השאלה האחרונה של עוד שאלה אחר, ואז פתאום תגיד, תגלה שזה לא משנה, ואז תגיד לא, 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 אני רוצה להבין למה זה כן משנה לי, למה זה חשוב לי דווקא, למה זה דווקא, נתן לדוגמה שמישהו עוזב את אותו, את החבר שלה, ואז הוא, במקום לשאול, להגיד לעצמו, רגע, רגע, אני צריך להגיע ללא משנה, ואז אני ארגיש טוב, אז במקום להגיע ללא משנה, הוא לא ירגיש טוב אם הוא יגיע מיד ללא משנה, למה יש לו את כל הדרך לעבור, להבין למה בכלל זה משנה לו, למה הוא מרגיש רע, הוא מרגיש רע בגלל שזה כן משנה לו, צריך לבדוק, קודם כל, למה זה משנה לי. ולחפור שם, למה זה משנה לי, ולמה זה משנה לי, להגיע לשאלה, לתשובה הבאה, ולמה זה משנה לי, וכשהוא יגיע לסוף, הסוף הסוף, יגיד לו, זה לא משנה לי, ואז הוא ימשיך, לא, לא, אני מתעקש, זה כן משנה לי, אני רוצה להבין בדיוק, ובסופו של דבר הוא יבין מתוך זה שזה לא משנה, רק בדרך הזאת הוא יוכל להגיע ללא משנה אמיתי. כי אם הוא קופץ ישר ללא משנה. כי אם הוא קופץ ישר ללא משנה, הוא לא ירגיש את, את התחושה הנכונה, כי לא, הוא לא יבין למה זה קרה לו בכלל. למה הוא הרגיש רע מלכתחילה? אז מה? אבל העיקר שהוא אומר שזה לא משנה. אבל הוא לא, הוא לא יכול להבין את זה. הוא לא יכול להבין את זה כי הוא מבין את זה רק במחשבה. שזה לא יכול להרגיש את זה. הוא לא יכול להרגיש את זה. להבין את זה הוא יכול להבין את זה. הוא יכול להבין את זה במחשבה. יכול למצוא מלא אנשים שאומרים לך, הבנתי שזה לא משנה, אבל לא מרגיש את זה. כן. אבל להרגיש את זה, שזה יהיה טועם. נכון, למה? כי איפה בתוכו, איזה חלק בתרגילים הוא פספס? פספס את כל המשנה. זה כמו אחד, זה כמו שנגיד, אומרים לו, תלמד למבחן במתמטיקה. אומרים לו, אוקיי, אז הוא אומר, מה צריך לעשות ללמוד למבחן? אומרים לו, תפתור את התרגילים. אז הוא לוקח את התרגיל, הולך לסוף הספר, כתוב את הפתרון, אומר, אוקיי, זה התשובה, ועושה ככה על 100 תרגילים. אז אומרים לו, טוב, תעשה את המבחן, אומר, נכשלת. אומרים, אבל איך נכשלתי, אבל פתרתי את כל 100 תרגילים. נכון, אפילו בסוף הספר רק כתוב שזה התשובה. אומר לו, כן, אבל אתה לא עשית את הדרך. אתה רק קפצת לי, נתת, ראית, טוב, מה התשובה בסוף? שמונה, יאללה, תשובה שמונה. אבל מה, אבל אתה עשית את הדרך? עשית, תרגלת את הדרך? הגעת או... לשם. איך הגעת לשם? כן. אז הוא אגיד כן, כי הבנתי שבסוף זה לא משנה. אבל לא, אבל מה היה בדרך ללא משנה? מה קרה שם? כי... אומרים לו, המטרה היא לתרגל, המטרה היא שתמצא שזה שמונה אחרי שתעשה את הדרך. לא... למה זה חשוב לעשות את הדרך? שאם אני אתן לך עכשיו מקרה אחר, תוכל להבין איך לשייך את זה לשם, כי יהיה לך את הדרך. כי המוח לא... שלך צריך להגיע ללא משנה, דרך כן משנה. וזה, יש מאחורי מה שאני מסביר, יש הבדל, יש בזה המון, המון היבטים, זאת אומרת שזה גם כן ההבדל בין נגיד הקטע של המדיטציה לקטע של מה שאני מסביר, כי זה כאילו שני הפכים, המדיטציה אומרת לך תתנתק, אבל אז מה הבעיה? שאם אתה חוזר לפה, אתה אומר אין, אני עכשיו לא במדיטציה, נגיד דוגמה, אומרת אתה עושה מדיטציה, אז פתאום אתה זה, רואה לך הטלפון שלך עכשיו התקלקל, עכשיו צריך לתקן אותו. זה הפוך במדיטציה, זה בדיוק הפוך. למה זה הפוך? כי זה אומר לך לא משנה, זה אומר לך כן משנה, זה שני הפכים. עכשיו, והבן אדם לא מצליח לשמור על הרוגע של המדיטציה בזה. עכשיו, לא, מה אני אומר לו? תנתח את הטקסט, ודרך הטקסט תגיע למדיטציה. עכשיו, ואז גם אם הטלפון שלו נגיד התקלקל, הוא צריך לתקן אותו, אין בעיה, אז הוא מתחיל להעמיק בתוך התיקון של הטלפון, ודרך זה הוא מגיע ללא משנה, אז הוא לא מנותק, כי החיים פה ממשיכים להתקיים, אתה צריך דרך החיים להגיע ללא משנה. אתה מבין? כי אם אתה הולך ישר ללא משנה,
אז כל פעם שהראש שלך חושב, אז כל פעם שהראש שלך חושב על הכן משנה, אתה לא יכול להיות מחובר לאחדות. אבל אם אתה מוצא את הלא משנה, דרך הכן משנה, זה אומר שאם אומרים לך, תחיה את החיים הרגילים, נגיד, אתה אומר, אין בעיה, ואם זה מציק לך, מה שאתה צריך לעשות זה לא לברוח מהם, אלא להיכנס יותר פנימה בראש שלך, אתה אומר, רגע, מה מפריע לי? אין בעיה, בוא נעמיק פנימה לתוך הדבר, ודרך זה אני בכלל אגיע ללא משנה. לא צריך להגיד, טוב, טוב, שום דבר לא משנה. לא, לא, דרך זה, מה לא משנה? אז צריך את המוח של הבן אדם, אם הוא חושב על הלא משנה, הוא לא יכול לחשוב על הכן משנה. עכשיו, אם בן אדם אומרים לו תחיה את החיים, הוא צריך לחשוב על כן משנה. עכשיו, אז אם הוא כל הזמן מנסה לברוח ללא משנה, אז איך הוא יכול לחיות את החיים? אז הוא אומר, לא, לא, אתה תיכנס לחיים, ואתה תגיע למסקנה שזה לא משנה דרך זה שתבין אותם. זאת אומרת, אתה תבין למה זה ככה ולא ככה, למה זה ככה ולא ככה, למה זה ככה ולא ככה, ודרך זה אתה תגיד לי למסקנה שזה לא משנה. לא דרך זה שתגיד, עזוב, מה זה משנה, בסוף אחד, בסוף מהות אחד, בסוף הכל אלוהים, זה לא. כי זה לא מחובר לך למציאות. אתה צריך שהמציאות תהיה מחוברת, שהמציאות תהיה מחוברת ללא משנה. אתה, מה אתה מבין? ככה אני מבין שזו האחדות האמיתית, בגדול. אם בן אדם הולך ישר ללא משנה, איזה עוד בעיה יש בזה? אם הוא הולך ללא משנה, הוא מתנתק מהמציאות שיש משנה. זאת אומרת, אם הוא נתקל במשהו במציאות שהוא צריך כן לשנות בו, כי במציאות זה כן משנה, הוא לא יכול להתחבר ללא משנה כשהוא היה, כי בלא משנה הזה הוא מנותק מהמציאות, למשל במדיטציה. אז כשהוא יוצא ממדיטציה, יש בעיות, אז הוא לא יכול להביא את הלא משנה לשם. אז לפעמים יהיה לו עוד יותר אפילו. עוד יותר, כן. הוא חווה עוד יותר את הפער בין הלא משנה שלו של המדיטציה לכן משנה. ופה אנחנו אומרים דווקא דרך המציאות, דרך הבעיה, תיכנס לתוך המשנה, תבדוק מה בדיוק משנה בפנים, ומשם אתה יכול לצאת ללא משנה. ואז יש לך חיבור עם החיים עצמם. ואז אתה חווה את האחדות של ההפכים.